בשבוע שעבר הבאנו כאן סיפור בעקבות פוסט שכתבה עדי, שמגדירה עצמה אם שכולה לילדים חיים. כי הילדים שלה לא איתה, ילדים בני 6.5 ו-5, שנמצאים אצל משפחת אומנה. בעקבות טראומה שעברה המשפחה, הילדים הוצאו מהמשפחה בהסכמת ההורים באותה תקופה, הם נמצאים במשפחת אומנה, ההורים נמצאים איתם בקשר שבועי, אבל כמובן שמאז הם השתקמו, שניהם עובדים, מרגישים חזקים, עוברים טיפולים, נענים לכל הדרישות של הרשויות, ועדיין אומרים להם, הילדים לא חוזרים אליכם, עדיין לא חוזרים. עדי, שלום. שלום לך, גיא. שמענו בשבוע שעבר את הסיפור מבן זוגך, ומאז אגב קרה משהו, היה איזשהו הד לשיחה שלנו? לצערי לא, אני ניסיתי ליצור קשר עם הרווחה ולהשאיר הודעה שיחזרו אליי כדי לשאול מה בעצם קורה עם הוועדה שהייתה אמורה להיות ועדה תקופה. ולא חזרו אליי בעצם אפילו, לא שלא נתנו לי תשובה, גם לא חזרו. אז כמו שאת יודע, מה הסיטואציה כמו שאת מבינה אותה כרגע? או כמו שהבנת אותה, אפרופו השיחה שלנו, שבעצם אתם מחכים לאיזה ועדה אלומה מתישהו בקיץ, נכון? נכון, אבל אנחנו בדרך לפני שבועיים היינו ברווחה ובפגישה, ובעצם דרשנו את הילדים, אמרנו שאנחנו מוכנים, ואמרו לי שבעצם יכנסו ועדה תקופה, ותוך כמה ימים התקשרו אליי ובעצם ייתנו לי תאריך לוועדה תקופה, לא ביולי. ומאז לא שמעת מהם? לא שמעתי מהם מאז, ובעצם הבנתי שבעצם אני פה באוויר. אני לא יודעת, כאילו... אתם נפגשים כל שבוע עם הילדים. אתם משתפים אותם או שאתם שומרים עליהם בלי שלא ידעו מה אתם מנסים לעשות? כי בטח זה התלבטות, אתם מצד אחד רוצים להגיד להם שאתם רוצים להחזיר אותם, אתם דואגים להם ואתם אוהבים אותם, מצד שני אתם בטח לא רוצים לבלבל אותם. מה עושים? מניסיון מר, בתקופה שכביכול אמרו לנו להתקין סורגים בדירה ואז הם יתחילו לבוא לביקורי בית, אז כן שיתפתי אותם. וכן התלהבנו, וכן אמרתי להם, הנה, אתם עוד מעט תבואו ותראו את הבית, והם סמכו כל כך, ואחר כך בסוף הכל התבטל בעצם, כי לא אושרו הביקורי בית. וסתם השליתי אותם, וגם אני, ואתה מבין, אז אני כבר נזהרת מאוד מלספר להם מה הולך ומה מתרחש. עדי, מאיפה הכוחות? הרי יש פה איזשהו אבסורד. מצד אחד, את רוצה שיחזרו, כי את אומרת, השתקמתי ויש לי כוחות. מצד שני, אומרים לך, לא, עוד לא מספיק. מאיפה צריך לגייס עוד כוחות ועוד כוחות? אני באמת כבר לא יודעת, אני כבר 7 חודשים עובדת ומוכיחה את עצמי וגם בעלי, ואנחנו בזוגיות מדהימה. אנחנו מתפקדים כמו אנשים נורמטיביים לחלוטין. אני לא מבינה בכלל למה זה משתאה. בינתיים הקשר שלנו עם הילדים הולך ונעלם. זאת אומרת שהם גודלים ומתרגלים למסגרות שהם נמצאים בהם כרגע. וככל שעובר זמן בעצם זה פשוט נזק, אני חושבת. ברגע שאנחנו כבר מסוגלים לקבל אותם בחזרה, אין שום סיבה שהם יישארו איפה שהם נמצאים. כן, טוב, אנחנו התחלנו לעשות קצת ברורים כדי באמת לנסות ולעזור, ולצערי זה ממש, אתם לא מקרה יחיד. יש לא מעט מקרים שבהם משפחות מרגישות או זוגות והורים מרגישים שהם השתקמו אחרי שהוציאו להם את הילדים מהחזקתם ומבקשים אותם חזרה, ויש בעיות מאוד מאוד קשות. אבל יש אנשים טובים שעוזרים ומייעצים, אחד מהם שכבר ממש מגלה מומחיות גדולה, אולי לצערנו בעניין, עורך הדין יוסי נקר, שלום. שלום, עדיין בוקר טוב. כן. אתה כבר ממש מתמחה בייצוג של הורים וגם ילדים מול מערכות הרווחה שלנו. מה הם יכולים לעשות? מה זוג כזה שנלחם על ההישרדות שלו היומיומית, כמובן, עם כל הקשיים של יוקר המחיה וכן הלאה, ותוך כדי קרה לו המקרה והוציאו מחזקתו את ילדיו, עכשיו רוצה להחזיר אותם, איך יילחם ברווחה? קודם כל, אני חייב להגיד שאתם העברתם לי את החומרים של התיק הזה, ולפני שאני אגיד מה הם יכולים לעשות, אני אגיד שמה שאני ראיתי עצבן אותי, אבל כמעט כל תיק שאני רואה הוא מעצבן אותי, ואני אסביר למה זה עצבן אותי. הדפוס הזה של הכרזת ילד כקטין נזקק
בדיון ראשון, בדיון אחד של בית משפט, מבלי שההורים בכלל מבינים על מה הם מסכימים, הוא דפוס חוזר, שקורה לצערי בכל התיקים. מה שקרה בתיק הספציפי הזה, באה המשפחה, באמת, במשבר קשה, עם אומץ מאוד גדול, וזה לא קורה בהרבה תיקים, באו לרווחה ואמרו, קשה לנו, בואו תעזרו לנו. האופציה היחידה שמסרו להם, זה הוצאה חוץ ביתית, כאשר נאמר שם בצורה הכי מפורשת במסמכים, אנחנו לא חושבים שיש פתרונות בקהילה שיכולות לסייע. לא נשקל שם אפשרות של להעביר את הילדים לסבים או לקרובי משפחה אחרים. זה לא היה קיים שם. דיברו על הוצאה חוץ ביתית מיידית. ועוד פעם, בקטע הזה שמשפחה באה ואומרת, קשה לנו? קשה לי לבוא בטענות לרווחה שלא התערבו. אני רק בא ואומר שיכלו למצוא פתרון אחר. עכשיו, משיחה מוקדמת שלי עם עדי, אני שאלתי אותה, את הסכמת להכרזת נזקקות? היא בכלל לא הבינה מה זה. וזה בעצם הסימפטום שקורה לכל המשפחות שמעורבות בעניין. הרווחה, בהרבה מאוד מקרים, משכנעת את המשפחות להסכים להכרזת נזקקות, שיש לה משמעויות משפטיות האחרות. ולכן, ברוב התיקים האלו, בדיון הראשון, ממש השופט אפילו בלי שהוא נכנס לעומק החומר, הוא בא ואומר, יש לי הסכמה על נזקקות, אני לא צריך לדון בזה בכלל. ואז אחרי שקובעים שילד הוא ילד נזקק, עוברים לשלב הבא של מה לעשות עם הילד הזה. כדי שעדי תתחיל ובעלה יתחילו ילחמו למען החזרת ילדים, הם קודם כל צריכים לפנות לבית המשפט, לבטל את החזרת הנזקקות. עכשיו, זו משימה מאוד מאוד לא פשוטה. אפשר לעשות את זה בלי לערב את הילדים? אפשר לעשות את זה בלי לערב את הילדים, זה בהחלט אפשרי. ילדים הם בגילאים יחסית צעירים, לא צריך לערב אותם בעניין הזה. אבל הם קודם כל צריכים לפנות לבית משפט ולהגיד, קרה מה שקרה, אנחנו לא באנו ושיתפנו פעולה עם הרווחה, עכשיו השתקמנו, מצבנו טוב יותר, ובואו ותעזרו לנו להחזיר את הילדים. יוסי, אין דרך לעשות את זה בלי ללכת לבית משפט. אין דרך בלי ללכת לבית המשפט. אם אתה מקבל חוסר שיתוף פעולה עם הרווחה. טוב, זהו, אני עוד לא הקראתי לך את תגובת מחלקת הרווחה של עיריית פתח תקווה, השבוע הם כבר נתנו לנו תגובה קצת יותר מפורטת. מדובר במשפחה שעברה לטיפול לשכתנו במאי 2013 מהצפון. שני ילדים הוצאו על ידי עובדת סוציאלית לעניין חוק נוער בקרמיאל למשפחת אומנה, עקב חוסר יכולת ההורים לטפל בהם. ההוצאה נעשתה בהסכמת ההורים. כמו כן, המשך הסידור על ידינו. נוסף הוא בהסכמת ההורים שמשתפים פעולה עם הרווחה ועם גורמי הטיפול בקהילה. החזרת הילדים לבית ההורים הינה תהליך אשר ייבחן על ידינו בהתאם לטובת הילדים. נכון להיום, טרם בשלו התנאים להחזרת הילדים לביתם. קודם כל אני רוצה לציין את העובדה שדווקא בתיק הזה כולם מציינים אותו, יש שיתוף פעולה של ההורים. נכון. ההורים שיתפו פעולה בצורה מקסימלית, וזה נדיר בדרך כלל בעניין הזה. עכשיו, להוציא את הילד זה נורא נורא קל. להחזיר את הילד פתאום אנחנו צריכים לעשות תהליך. על זה יש לי ביקורת מאוד מאוד גדולה נגד שירותי הרווחה. בצדק. אבל אני, חשוב לי שאם כבר אנחנו עלינו לשידור, כי הציבור לא מבין בדיוק מה הקריטריונים, מדוע רשויות הרווחה מוציאות ילדים מהבית. לצערי החוק, מצב היום, המצב החוקי הקיים היום, יש לנו את חוק הנוער טיפול והשגחה. ולחוק הנוער טיפול והשגחה יש סעיף סל שכמעט כל ילד, כמו הילדים שלי או ילדים של אחרים, יכולים להיכנס אליו. מספיק שילד נכנס להגדרה של שלמו הגופני או הנפשי, נפגע או עלול להיפגע מכל סיבה אחרת, ילד נכנס להגדרה של קטין נזקק. זאת אומרת, שאם תהיה פקידת סעד שתפנה בעניינו לבית משפט. וואו. כן, זאת ההגדרה, זאת המלחמה שלנו, עורכי הדין שעוסקים בתחום, לנסות ולשנות את ההגדרה, את סעיף הסל הזה, לפרט אותו עוד יותר. ברור. אבל זה הציבור צריך לדעת. אתה צודק, כל ילד יכול להיכנס להגדרה הזאת. הרי ילדים וגם בני אדם עוברים משברים במהלך החיים. קורה שילד, הורים מתגרשים, או עובר איזושהי חוויה אחרת של מחלה. למעשה כל ילד, או מחלת הורה, כל ילד יכול להיכנס להגדרה הזאת. ולכן, עד שלא יתוקן החוק בעניין הזה, ואני שמח שלפחות בתקשורת בתקופה האחרונה, יש יותר מודעות לדברים האלו, ויש פחות חשש מלחשוף את הדברים, כי תמיד היו אומרים לכם, אם אתם תפנו, זה פגיעה בשלום הילד, בפרטיות. לכן אנחנו לא מספרים מי הילדים. נכון. אז עדי, מה את מבינה מכל השיחה שלנו?
אני מבינה שהיה פשוט קל נורא לקחת, ובעצם כשחתמתי על הנזקקות הזו, העברתי את הילדים שלי לרשות הרווחה, ובעצם הם שייכים לה, ואני צריכה פשוט להילחם נורא נורא קשה בשביל להחזיר אותם אליי. ואני לא מבינה באמת למה, כי... כי בלי מלחמה כנראה הם ימשיכו להגיד, טרם בשלו התנאים להחזרת הילדים לביתם. אני לא יודעת את זה. אני רוצה להגיד, סליחה שאני מתערב, עוד נקודה אחת. עדי ובעלה לא יוצגו בשום שלב על ידי עורך דין. אף אחד גם לא הסביר להם מה המשמעות של הנזקקות. זה אבסורד בכל העולם. ועדת סימן מדברת עכשיו על הצמדה של עורכי דין לכל משפחה כזאת, אבל אני בספק אם זה יקרה, כי זה תלוי בתקציבים שעדיין לא נמצאו. לא יכול להיות, ובזה אני לא אגזול יותר זמן שידור, לא יכול להיות שאם תוגש נגדי תביעה על 1,500 שקל, תהיה לי אפשרות ללכת ולהתייעץ עם עורך דין ולראות מה קורה. אבל לגבי ההורים, הם מקבלים הודעה ב-5 בערב אחר הצהריים, שהם צריכים להתייצב מחר בבית המשפט בשעה 8 בבוקר, ודקה אחרי כניסתם לדיון, בדיון הראשון בית המשפט מכריז על הילד שלהם כילד נזקק, מבלי שהשופט אפילו מסביר את המשמעות של הנזקקות. זה נשמע אולי מופרך, אבל זה המצב, זה מה שקורה היום. עדי, אתם צריכים מלחמה. כן. וצריך פרויקט לבית משפט. לי. יש לכם את הדרך לעשות את זה? כן, יש לנו את האפשרות לקחת עורך דין, אבל אני פשוט מאוכזבת מהרווחה, שבעצם חשבתי שהם לטובתנו, ובעצם הם אלה שכאילו... אני משוכנע שהם מרגישים שהם לטובתך. ושהם לטובתכם ולטובת הילדים, ושהם חושבים והם דואגים. אבל מה אפשר להגיד, יוסי נקר, על הרווחה? הרי זה לא רוע, זה לא אנשים רעים שם. את מה שאני תמיד אומר, הם לא פועלים מרוע לב. ברור שלא. הם פועלים פשוט מאמונה, שהם חושבים שהם מצילים את הילדים, אבל בסופו של דבר, מהניסיון שלי, זה לא מה שקורה. הוצאה חוץ ביתית לילד בכל גיל, היא טראומטית ביותר, ולצערי במדינה שלנו לא ממצים את אפשרויות הטיפול בקהילה לפני שהם מוציאים ילדים מהבית. אולי זה לא המקרה שכרגע מדובר, כי פה הייתה הסכמה להוצאת הילדים מהבית, אבל זה בדרך כלל קורה בכל התיקים. לצערי ילדים נפגעים היום בפנימיות הרבה יותר ממה שהם היו נפגעים בבית. כן, עורך הדין יוסי נקה, אני מאוד מאוד מודה לך. גם הזמן שהקדשת לשמוע את הסיפור ולתת לנו את כל ההסברים המחכימים האלה. עדי, איך אתם תקחו עורך דין ותתחילו להילחם? אין לנו כנראה ברירה, ואני רק לא יודעת בעצם מה באמת טובת פה, מה הרווחה רואה פה כטובת הילד, כי הילדים משוועים לחזור הביתה, ואני שומעת את זה בכל... את תצטרכי כנראה להסביר להם את זה בבית המשפט. כן. טוב, אנחנו פה, נמשיך ונעקוב אחר הסיפור. אגב, יוסי נקר עוד על הקו? כן, אני יוסי, על הקו. יוסי, כמה זמן? כמה זמן? כמה זמן תהליך כזה ייקח? זה יכול לקחת חודשים, זה גם יכול לקחת שנים, אבל... שנים? חשבתי שאתה אומר, אולי יש סיכוי לזרז, הרי פה כל העניין הוא... הם מבטיחים להם ועדה, אולי בקיץ, העניין הוא לזרז כי כבר הבשילו התנאים. אני מאמין שזה יכול לקחת חודשים, ואכן השופטת בהגינותה, השופטת קרבני שטיפלה בתיק, אמרה שיבשילו התנאים אפשר לפנות לבית המשפט בחזרה, ולכן כל מה שצריך לעשות זה באמת לקחת עורך דין ולפנות לבית המשפט. טוב, אז אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור. אני מאוד מודה ליוסי נקר, ועדי, אנחנו נהיה בקשר. תודה רבה לך. יום טוב. יום טוב, ביי.